יוסף מוקיר שבת. כתבה ריקי זקן. יוסף מוקיר שבת, קראו לו לאיש אשר את אהבתו ליום שבת הכירו בכל העיר. במשך השבוע הסתפק הוא במים ולחם, וביום שישי ליום השבת הוא התכונן. זהו יוסף מוקיר שבת, קראו לו בשוק הרוכלים, לכבוד שבת קונה מטעמים ודגים. וליוסף באותה העיר ישנו שכן מאוד עשיר, אשר עדת היהודים אינו מכיר, אינו יודע שבת מהי. אל ביתו של זה הזר הגיעו לוחשים, סיפרו לאיש את העתיד. אמרו לו בלי היסוס מבט, כל עושרך יעבור ליוסף מוקיר שבת ביום אחד. פחד אחז את הזר, מיד את כל רכושו מחר, ובכספו קנה נחפז מרגלית אבן פז. אמר, את המרגלית אשמור לי, אף אחד לא יוכל לקחת את כל הוני ממני. לכובעו תפר כיס ואת המרגלית הכניס לכל מקום אשר הלך, כובעו על ראשו מונח, כך חשב, הונו בטוח. באחד הימים יצא הזר עם כובעו מעל לראשו אל הנהר. לפתע רוח חזקה נשבה, הכובע מעל ראשו אף, ובנער טבע, ובתוך הכובע המרגלית השווה. כל עונו, כל רכושו, טבע בנהר, במצולות, לא ניתן למוצאו. עברו הימים, אל הנער הגיעו דייגים, ודייג אחד העלה בחכתו דג שמן וגדול מאוד. שמח הדייג, רץ אל השוק למכור את הדג. אך נתארכה השעה, כולם מן השוק מיהרו כבר הביתה להתכונן לכבוד שבת. לא נותר לו לדייג למי למכור את הדג. שמעו זאת הרוכלים, ניגשו אליו אמרו, גר אחד בעיר, כל אדם אותו מכיר, והוא את השבת מוקיר. לך אליו דייג, והוא לבטח יקנה ממך את הדג. כך הלך לו הדייג אל יוסף מוקיר שבת, אשר בשמחה ובכן קנה לכבוד שבת את הדג השמן.
לכבוד שבת להכינו החליט, ובבטן הדג מצא מרגלית שטבעה בנהר במעמקים, ובלה אותם שם, ובלה אותה שם אחד הדגים.